עוברים עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, שימון. ערב טוב גם לך ולצופים. פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם מכיכר הבימה, היום יום שלישי, פעמיים כיתו, ונמצא איתנו כאן יתם זמרי. פעם ראשונה אסור, ביחד, לא? אסור, כן, אסור, פעם כן. ראשונה, לא אחרונה גם, אני מקווה. אני מקווה גם. כן. מה שלומך? בסדר, איך אתה? יש ריח טוב באוויר. אתה מריח את זה? שבחירות? כן. אתה אוהב את הריח הזה? הזמן. כן? תקשיב, זה קורונה, כמו... כסף. קורונה, כסף, יהיה יותר נזק בקורונה ובכסף אם זה ימשיך ככה. אתה יודע, זה קצת כמו גירושים, תמיד אומרים להורים לא לריב מול הילדים, ושהילדים לא ייפגעו מהגירושים. זה מקרה של גירושים שלאף אחד מהילדים לא אכפת. אתה יודע, יש ילדים שאוהבים את אבא, ילדים שאוהבים את אמא, ויאללה, תתגרשו, אני עובר איתו. נמאס כבר. אני עובר איתו, מעט מאוד עוברים איתו עם הצד השני, אבל יאללה, די, נגמר. אבל מה הסיכוי שזה יקרה? אני לא יודע, אני לא איזה אסטרטג פוליטי, ואני לא יודע מה עובר בראש. אני רק יודע שגנץ הוא לא איזה שיא התחכום, אוקיי? זאת אומרת, נראה שהוא קיבל החלטה, הוא יקרא לערכית, לפרק את הסיפור הזה. אני מאחל לו בהצלחה, באמת. תראה, מפורסם בדקות האחרונות, לא יודע כמה דקות, שהבחירה באייסמן, הפרקליט החדש שאמור להיות, לא הייתה פה אחד כמו שסיפרו לנו, זה היה 4-4. מנדלבליט פחד שהממשלה עלולה לבחור את ברטל, הוא היה המועמד השני ב-4-4, ואז הוא מביא רק את טייסמן. מצד שני, אנחנו שומעים על כך שבית המשפט מורה לפרקליטות להעביר חומרים. כן, אתה יודע, חלק מההצגה, ריקלין, סליחה שאני אומר... לא, אבל זמרי. זה חלק מההצגה, ריקלין. זמרי, תראה מה קורה פה. תקשיב, אתה לא יכול להגיד כל היום סיציליה ו... סיציליה. ומאפיה. מאפיה. ואז להגיד, המאפיה אישרה צעד לטובתנו? ייתכן והיא לא מאפיה. לא, היא מאפיה. אני אגיד לך מה זה... אוקיי, אז אל תתרגש מזה. לא מתלהב. אני אגיד לך... אני אגיד לך מה... גם מרלון ברנדו נתן שתי נשיקות על הלכי לפני שהוא הורה לחסל מישהו, נכון? לדעתי היום נוטים בפה, במאפיה, אמיתי. אסור, אסור. קורונה, קורונה. תשמע, אני אגיד לך מה זה אומר, ברור שזה מאפיה, אני לא מאמין למערכת אכיפת החוק בכלום. אז מה אתה מתרגש? אני אגיד לך מה אני מתרגש, אני מסתכל על התהליך, תודה, אני ארכיאולוג, לשעבר. אתה גם חופר בלי קשר, אבל אוקיי. ברור, ברור. קורה פה תהליך שאני לא זוכר בשום דין ומשפט אי פעם. ככל שהתהליך המשפטי מתקדם, במקום שיחשפו עוד דברים נגד הנאשם, ונגיד, יואו, מה נתניהו עשה, המערכת נחשפת. המערכת נחשפת בקלון שלה. קודם כל... היא כל הזמן נחשפת בשקרים, בגזבים, בשי ניצן, בהסתרת החומרים, בזה שהם לא יודעים, הם נתנו דוח, אתה זוכר מספר, כמה שקלים, ואז אומרים, תראו על מה זה, השקלים לא יודעים. וסיקור חיובים, לא בדקו בדיוק, לא עשו מחקר, אם היה סיקור חיובי או לא. בסדר, אתה יודע, אבל אמרתי לך, בעיניי שוב, הכל חלק מההצגה, הכל חלק מהמשחק, הם יתנו גזרים פה ושם, כדי שאחרי זה יגידו, אתה יודע, מה אתם רוצים, הנה, עובדה הם נתנו, זה בדיוק כמו אייסמן, אוקיי? וכולם רצו מומי למברגר, אז מנדלבליט דאג שני. אייסמן מזכיר לי קטע מסיינפלד, את אייסמן עם קרמר, אבל לא משנה, בוא נראה ציוד של מתי טוכפלד המצוין, אם אפשר מוסי, זה אולי נעבור נושא. בבקשה, יותם, תקרא. אם יהיה סגר שלישי, אפשר יהיה לקרוא לו סגר הפוליטיקלי קורקט. התחלואה היא במגזר הערבי, כל הערים האדומות ערביות. 60% מהתחלואה בבתי הספר של ערבים. מוקד התחלואה הוא בצפון הארץ, ביישובים הערבים. במשרד הבריאות יודעים ולא עושים הרבה אסור. הם עלולים להיפגע שזה אצל החרדים, זה בסדר. תשמע, זה... אתה מסכים עם זה? מה זה מדהים? לא רק שאני מסכים עם זה, בכל שיחה שלי עם איש תקשורת, ברדיו וזה, אני שואל להם, תגידו, אם זה לא הייתה גלביה, וזה היה שטריימל, מה היה קורה פה במדינה? אני מזכיר לך את השער של ידיעות אחרונות שאני לא אשכח אותו, אוקיי? אתה יודע, שהם רחבו על הגל והשער היה המרד החרדי, עם תמונה של אב חרדי מעביר את שלושת ילדיו באור אדום, אוקיי, ברמזור. אתה מבין מה קורה? ישראל כהן, ערב טוב. ערב טוב. חרדי. כן, חרדי. תגיד לי, כמה אתה מתוסכל מאחד עד הרב קניאבסקי, כשאתה רואה מה שעושים לחרדים לעומת מה שעושים לערבים או לכל אחד? למה כל כך שונאים אתכם? הם. לא אכפת לי שלא עושים. הם, כן, הדמון שמרחב. כן, שעושים לכם דמון, למה? אתה יודע למה, אגב. תראה. כי הם בחרו לא נכון. אתה חושב שזה בי... חד משמעית. זה יותר מזה. אתה עושה להם הנחה. גם. אתה עושה להם הנחה. הם בחרו לא נכון. הם לא... מה זה כמו חרם על ירוחם? הם לא בצד הנכון.
הם לא בצד הנכון. אני אומר לך, שאם החרדים היו נכנעים לפני הקמת ממשלה, לפני הקמת ממשלה, והולכים לצד הנכון, כל מה שהיית שומע בתקשורת זה איך המדינה שימה במצבם של החרדים שהביאה אותם למצב תחלואה כזה. זמרי אמר, לא הייתי צריך, כן, אמר את הדבר. אז אוקיי, בוא נעבור, אתה רוצה להגיד עוד משהו? לא, משהו קטן, תראה, אני איני לא צרה בערבים או במגזרים אחרים שבאמת זה, שלא יבואו בטענות לאף אחד, אבל באמת, זה שפתחו מהדורות חדשות 12, ידיעות אחרונות, כמו שיותם אמר, השערים הראשיים על הדבר הזה, אני חושב שזה עבר כל גבול. תקראו רק והם גרמני, ואתם תבינו אז למה כל כך שונאים את החרדים. הם כל הזמן בוכים מהיהדות שלהם. אבל לא נדבר על זה. עכשיו, אתמול אני ראיינתי איזה מישהי, מומחית לאיראן. אתה שומע אותם? אוקיי. וסיפרתי לו שאני אמור לנסוע לדובאי בשבוע הבא. אתה לא מדבר על זה הרבה, רק 10 פעמים מאז שהגעתי, אמרת לי אני נוסע לדובאי שבוע הבא. אבל זה התחיל במדינה חשאית. האיש חשאי כזה, כן. זה סתם שורח בו. אחר כך הוא מדינה ערבית. בשלב מסוים זה כבר... אין דובאי אחד שלא יודע שריקלין בדרך. כל דובאי כבר יודעים. ואתם יודעים מה הטרגדיה, אני הייתי שמודין. בואי נראה את הציוץ של האיש האמירותי, תראו מה הוא אומר. בקיצור, הזיע אותי, בואו נראה מה האיש האמירות אומר. שמתם. בבקשה, יותם רוצה לקרוא? לא אכפת לי. חברים יקרים, רוצה להגיד לכם שאין לכם ממה לדאוג. איחוד האמירויות היא מדינה בטוחה מאוד מכל הבחינות, ותושביה מצייתים לחוק, ותשאלו את הישראלים שהיו כאן. כולם נהנים פה איתנו, אז תבואו לבקר, ואני צוחק ממה ששומע בחדשות אצלכם, ושתדעו לכם, אנחנו יחד באותה סירה. אני אגיד לך זה... כמה זה מדהים אותך מאחד עד אבו דאבי? האמת שלא. אני אגיד לך למה. אנחנו באותה סירה? לא. אנחנו באותה סירה? לא, חשבתי שאתה מתייחס לה איך מדינה משתקפת בתקשורת, כי תיסע לבריטניה, תראה ישראל ברור, גיהנום. תבין שאי אפשר להגיע לכאן. בסדר, תקשורת תמיד רוצה... אז לא מפחד לנסוע לשם? קודם כל, לא מפחד מכלום. בוא נגיד, יש הרבה דובאים שצריכים לפחד מזה שריקלין מגיע, כי אתה עלול להשתקע, אני מכיר אותך, אנחנו נמצא אותך על הגבעות, על הגבעות של דובאי, מקים איזה מאחרות. אתם לא רואים את צוות ההפקה פה, עושה כן-כן. מה אתם עושים כן-כן? כן, נו. מה אתה עושה כן-כן, רונן? תתבייש לך וגם אתה ליאור. שתדע לך שה... זה לא מצחיק בכלל, מוסי. האמירותי הזה הרבה יותר רציני מהגברת שהייתה אתמול, ואני אומר, גברת ריקלין וכל המשפחה יכולים להירגע. חבר'ה, אני לא אקנה בחיים שום דבר מחוץ לארץ ישראל, ואני אגיד לכם ברצינות למה. גם אם הייתי יכול. תזכיר אבל. לא, אני אגיד לכם למה. אני לא מסוגל לנטוע עץ באדמה שהיא לא של ארץ ישראל, אמיתי. אחרת, אתה יודע, פעם היה לי חלום לקנות איזה יחידה קטנה ביוון או באיזה מקום. אני לא מסוגל, כי אז אני צריך לנטוע עץ. לא יודע. ואם אני נוטע עץ, אבא שלי מהשמיים, אני אוהב עצים מאוד, אני נתתי אלפי עצים. ריקלין. אבא שלי משמיים, טק, טק, טק. אם בתל אביב הקמת מאחז, גם בדובאי אפשר. תל אביב זה עדיין ארץ ישראל, למרות שביחזקאל היא מופיעה על נער כבר. אל תתחיל איתם עכשיו, אני עכשיו יחזקאל. בואו נראה פוליטיקה, אבישי בן חיים, בואו נראה אתכם, יש לי פה את כל הסיפור, את כל הגישפט, מה אתם אומרים? יותם, תקרא בבקשה. גדי אייזנקוט, לך לליכוד. אנחנו מבינים שאם תאכזב את האליטה ותצטרף לעמך ונתניהו, יקראו לך את הצורה על קוצו של יוד, כמו בפואמה ההיא של יוד... כן. אבל זה הבית הטבעי שלך, זו המשימה החברתית המפייסת שלך, וזה השביל שלך לראשות ממשלת ישראל. תשמע, אני קשה לי... וזה יצר ויכוח בטוויטר. ראיתי, אינון ענה לו, אמר לו, מה אנחנו צריכים את השמאלני הזה? כן, אינון אמר לו... הוא באמת ישראל השנייה. אינון אמר לו, יש גם אידיאולוגיה, זה לא רק מזרחים ואשכנזים, שזה דבר חשוב, אבל יש גם אידיאולוגיה, מה אתה אומר אותם? שאני לא מצליח להבין את הכמיהה הזאת, לא קיימת בימין פשוט, אתה מבין? הכמיהה הזאת לגנרל, אוקיי? או הכמיהה הזאת לצבע האור הספציפי. אני קצת לא מבין את אבישי בן חיים פה. אני אגיד לך בקטע. הוא רואה גנרל מרוקאי, והוא מרגיש שנעשה הרבה עוול למזרחים. אגב, בהמון דברים שהוא כותב אני מזדהה איתו. הוא אומר, המקום שלך, אל תלך לשמאל, תמשיך את אותה הגמוניה. בוא לליכוד. אבל תגיד מה זה, זה צומת שצריך רק לבחור פנייה בלי שום קשר לאן אתה רוצה לנסוע? מה זאת אומרת? אתה רוצה להגיע לאנשהו, אתה רוצה להגיע לאנשהו, אוקיי? אתה צריך לקחת שמאלה בשביל להגיע אליו. אז יגידו לך, כך ימינה זה דרך עם יותר אנשים שיבחרו בך? אבל שימון, תראה, אייזנקוט לפחות הרוויח. היום מאמר, אתמול, מאמר של רביב דרוקר, בוא לשמאל, תפנו לו מקום. עכשיו מאמר של אבישי בן חיים, בואו לימין, תפנו לו מקום. אני אגיד לך עוד משהו, אבל משהו קטן. בני גנץ דפק. את הרמטכ"לים הבאים, אוקיי? אני חושב שבני גנץ... כבר לטווח ארוך. כן, הם הבינו. גם בוגי אלון, בוא, אל תשכח את החלק של בוגי. לא, בוגי זה בדיעבד. לא נכון, היום אנחנו יודעים. שבוגי היה בליכוד ריקלין, אף אחד לא אמר חבל שהגיע או לא טוב שהגיע. גנץ זה ממש בזמן אמת. טוב, אתה מדבר על גנץ, אתה כתבת מאמר נדמה לי בארץ, על גנץ החרדים. קודם כל, אני לא מבין מה יש לך לכתוב בארץ. אני נגד העיתון הזה. זה כתבת לגדי טאוב, ראיתי היום. הוא ענה לך יפה. הוא ענה לי יפה, אני אוהב את גדי. הוא נתן תשובה יפה. הוא אמר לו, כולם כאלה, יש גם קהל אחר.
הוא אומר לא התערבו. רק אני מחרים את כל התקשורת, ולכן אני, חברים, הולך ונעלם. שימון נשאר. לא פייסבוק, לא שתם, זה מחרים את כולם. פייסבוק קלך. מה כתבת במאמר? תשמע, לא כתוב. ישראל כהן, הארץ. כן, ישראל כהן מהארץ. חרדי מהארץ. לא קשור עכשיו רגע מה שכתבתי. בוא, כי אנחנו שעה עכשיו לפני האמירה של גנץ. אני חושב, א', שגנץ כמובן יורה לעצמו ברגל. תראה, גפני אמר היום מילה יפה, נראה לי בריאיון לברדוגו בגלי צהל. הוא אומר, איך אנחנו רוצים שיהיה ראש ממשלה עם פוליטיקה מינימלית, הבן אדם לא יודע. תחכה ל-23 בדצמבר, יפזרו את הכנסת, יתפזר. למה אתה כבר היום מצביע בעד? עכשיו תראה, נתניהו הפיל עליו את התיק. נתניהו אומר כל הזמן, אחדות, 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 וזה נפל עליו. אבל תראה משהו. אני בתור חרדי, בימי הקורונה הקשים שהיו פה, כשזימרי דיבר על הכותרות בידיעות אחרונות, חצות 12, הייתי חושש לצאת לבחירות. אבל תראה איך המצב, ברוך השם, השתנה, סייעתא דשמיא. אם עכשיו הולכים להתהפך, לא רק שהמערכת החינוך החילונית, כאילו מסתכלת על מערכת החינוך החרדית, יותר מזה, תן לקטוע אותך, יש רופאים שאומרים, בואו נאמץ, לא סגר, בואו נאמץ את המודל החרדי, שזה דבר מדהים. עכשיו, כן, אתה יודע, הוא עוד לא הוכח מה המודל החרדי, ועם חסינות עדר זה מה שקיים עכשיו. הם יותר נמוכים. הם יותר נמוכים עכשיו, אתה יודע שאם עוד חודש זה יהיה ככה. לא משנה, אבל כשיוצאים לבחירות עכשיו, ואנחנו רואים בסקרים, אז אני מכניס את בנט בפנים, כי בנט לדעתי בסופו של דבר ימין והתחבר לליכוד. אתה חושב? כן, אז אנחנו בין 61. לא, ריקלין, זהו, ריקלין שתק, לא ידעתי. חשבתי שריקלין יחשוף עכשיו שכבר יש חתימה. ברית אחים, אבל בסוף ננצח, די. אז עכשיו ממילא, ולכן אני לא מבין, ראיתי גם עוד איזה ציוץ יפה של שמרית מאירי, אומרת איזה אנשים, אתם חושבים שבשמאל במרכז יהיה לכם שר ביטחון, שר, מה עוד יש להם היום? אני כבר לא... משפטים. כל המאחזים האלה, הרי הם הולכים להתפרק, הם נתקעים בקיר בכוח. לא יודע, קצת מרגיש לי שעננות מה שקורה פה, מר ישראל כהן. מה שעננות, תראה בסקרים, 65 מנדטים. תלך אחורה שנה, 3 מערכות בחירות, אוקיי, היינו בטקו, אוקיי, טקו לפה, טקו לשם. המחשבה שכל זה השתנה פתאום ל10 מנדטים פלוס לימין היא קצת תמימה. הלוואי וזה נכון. אני אומר, תיזהרו עם הביטחון העצמי המופרז. אנחנו לא יודעים מה יקרה. אתה לפני דקה אמרת, בוא נלך לבחירות, זימרי. לא קשור. מה זה, מה הקשר? זימרי, תיקח אחריות על הקושי שלך. רגע, שנייה. מה, יד אחת נלך לבחירות ויד שנייה אני מזהיר אתכם? יש סיכוי. צדקת בכל מקרה, יש סיכוי, יש סיכוי. אני לא אומר שזה זה, אבל אני רק אומר, אסור להיות שענן. לא, הוא אומר, מאיפה פה הגיעו עוד 5 מנדטים? זה מבנט שעברו אליו מכחול לבן. אבל הערכה זה שגנץ מתרסק, לפיד גם לא יתרומם, אז בסדר, אז יהיה לבנט. השתנו, יכנסו אנשים, אייזנקוט אולי יגיע. לך תדע. תגיד לי, החרדים רוצים בחירות עכשיו? אני אומר, החרדים לא רוצים בחירות. יש להם ממשלה מצוינת, כי בסך הכל ממשלה זה... עכשיו, תחשוב שהיא הייתה ממשיכה, וגנץ כן היה נותן את חוק הגיוס, שחוק הגיוס זה משהו משמעותי, ותבין, אם גנץ היה נותן יד לראש הממשלה נתניהו בעניין... בינתיים הם מנסים להביא חוקים אחרים. בעניין הזה. חוק השוויון. כן, כל מיני חוקים בעייתיים. כן, בעייתיים מאוד. חוק הדברים הטובים, אני קורא לזה. דוחפים מילה. אתה יודע, חוק הטוב. אבל עכשיו לא, מה זה מצחיק גם, שהרי באותו הסכם, שגנץ כל הזמן אומר לחרדים, אתם ערבים לו לרוטציה, כתוב גם חוק גיוס. והחוק גיוס הוא לא מקדם אותו, הוא תוקע אותו. בסדר, צריך להגיד בדבר הזה צריך להגיד, לא, גם גנץ צודק במובן שבנימין נתניהו לא מתכוון לתת לו רוטציה, בשום פנים ואופן. אני יודע את זה. אני יודע את זה. אתה יודע את זה. אני לא יודע. ישראל יודע את זה. אני מרגיש פגיעה. תפסיקו עם המשחק. לא, נתניהו אומר, בואו לא נלך לבחירות. אתה חושב, דוגרי, בוא אני תשאל אותך מר ריקלין, האם יש סיכוי בעולם הזה, על הכדור בו אנחנו חיים, שבנימין נתניהו נותן לגנץ את הרוטציה? תראה, אני אגיד לך אחרת, זימרי, אם הוא יבשיל, ואם יבשילו גם התנאים... איזה יבשיל? שבור ניסיון. עד שהוא מבטיח כותרת, הוא מבטיח לנו פאודה, ידיעות אחרונות עושים לו בילדאפ משוגע, פאודה וכל זה. מגיע סעודיה. מגיע סעודיה מצד אחד, היועץ המשפטי מצד שני, נגמר כל הסיפור. אתה פה על תקן יועץ פוליטי. מה אתה אומר? לאן אנחנו הולכים? ואם נתניהו שומע אותך, הוא רואה את התוכנית שלנו, וכבר אני אומר לכם באוזניה, הוא מאוד כועס על זימרי, כי הוא לא כל כך מתיישר. הוא קצת בנטיסט. זימרי, אני שומע קצת הסתייגויות. ברגע שאתה תיסע לדובאי, ישרו אותו פה. אני מקווה מאוד. האמת, חבר'ה, העיקר שהימין ינצח, תגיד לי, מה אתה אומר? מה אתה אומר לנתניהו? ומה אתה אומר, האם יהיו בחירות או לא? אני אומר שנתניהו פועל נכון. מה שהוא אמר אתמול, שלשום, על הנושא הזה של אחדות, הוא מבחינתו משדר, נמשיך אחדות עם ישראל כץ, להמשיך את התקציב. גנץ רוצה לפרק, מה אפשר לעשות? בן אדם לא ריאלי. שוב, יש לו את הכל, יש לו, גם אם לא יהיה לו את הרוטציה, אתה יודע מה? לגנץ לא יהיה את הרוטציה. חבר'ה, לסיום, אימו. שר ביטחון זה נורא. זה משיגעון שיש כזה דבר. לסיום, בחירות או לא? מרץ אפריל. פרשנים שלנו, אתם מבינים מה הוא מדבר? בכולם? אומר לך מרץ אפריל. זה כמו מגנים, מסבירים לי מה היה בעבר. אתה פרשן, שילמנו כל כך הרבה כסף להביא אותך לפה.
תגיד לי, בחירות או לא? מערכה שלי שימצא יהיה בחירות בסופו של דבר, אבל אולי לא ממש... מה אתה אומר? יהיה בחירות בסופו של דבר. יהיה גם יום שבת. יותר, מה אתה אומר? מרץ אפריל. מאי, גג. רגע, ריקלי, אל תברח. יהיה בחירות? פרסומות. שתי דקות ונחזור. עזרנו עליכם, אנחנו כאן בכיכר הבימה, אהרן רזניק אומר לי שאני משתלט על השידור. נכון. שאימא שלו אומרת את זה. לא, אימא שלי אומרת שאתה משתלט על השידור, יפה. כי היא שתלטנית, אז קשה להם שתלטנים. אולי היא שתלטנית. היא צודקת, היא צודקת. לא מכיר אותה, אבל היא צודקת. היא צודקת במרוז. תמיד אהבו אותי פה. ערב טוב, אהרן רזניק, ראש המצוין של ישראל היום. נתחיל איתך בהצהרה של ראש שירותי הבריאות. בריאות הציבור, כן, דוקטור שרון אלרועי פרייס, ראש שירותי בריאות הציבור, היא אומרת ככה. ראשית, אנחנו עכשיו בגל השלישי, ואנחנו בדרך, היא מקווה שלא, כי אני רוצה להיות מדויק איתה, שאנחנו בדרך לסגר שלישי, אבל היא עוד מקווה שלא. שנייה, לפני שאתה מתחיל להשתולל. להפך, אני רוצה להתחיל להשתולל. תן לי להגיד לך משהו. בכל מקרה אנחנו בגל שלישי. לא דקה. אני יכול לחזק אותך? אני נמאס לי שהשאלה היא... תקשיב, נמאס לי שהשאלה היא, האם יהיה סגר שלישי? אני, התקווה שלי, באמת אני... שיהיה. לא, שידעו להיכנס לסגר שלישי בזמן. שלא יגיעו עוד פעם ל-9,000 חולים, ל-10,000 חולים. היא אמרה, אם נחכה, כמו בגל השני, ל-9,000, ייקח המון זמן עד שנצא. צופים יקרים, כל עוד שמדברים, אני אספר לכם שלדעתי אסור לעשות סגר שלישי. אז תסביר לי למה. כי אני ימשיך להגיד שאנחנו צריכים לדעת להתנהל עם הקורונה. יש פה אנשים, יש פה עסקים, יש פה מתאבדים, יש פה דיכאון. ואני אומר, אסור לעשות סגר. צריך לשמור, להקפיד על הכללים. אני רוצה לשאול את זרזניק, שימו לב לשאלה. אז אני אענה לך. חכה, אני אשאל אותך שאלה, אל תדאג. כמה חולים קשים יש עכשיו בבתי החולים? שימו לב, הוא מקחקח בגלל פחות. אתה עושה לי... פחות. רגע, אתה יכול לתת לי... רגע, אבל זה בזכות הסגר. זה בזכות הסגר, ריקלין. רזניק, זה תוכנית זורמת. או שאתה עושה כמו שאתה רגיל שאתה שואל ועונה. עכשיו יש מעט חולים קשים. מאה. מה? מאה. מעט, מאה חולים קשים. מאה חולים קשים? מאה חולים קשים. רגע. סגר. כן. וכמו בגל השני, כשריקלין ישבנו פה, אולי באולפן אחר, והוא שאל את אותה שאלה, עד שהוא התחיל לשאול ולהתגלגל ולהציר שלא צריך סגר, היו כבר מאות חולים קשים, והגענו לעוד מעט ל-3,000 מתים. אז מה? לא אז מה. אז מה? אתה לא מונע את זה. רגע, על מה אתה שואל על מה? בטח שאתה מונע. חבר'ה, מדהים אותי שאני חוזר לוויכוחים האלה, אתם לא רואים את המעגל של החיים? שנייה, שנייה, שנייה. היו מעל 30 מתים ביום, אוקיי? בתקופה של הסגר הזה. אם יש לך אופק, אתה יודע, דיברת ככה בהתחלה, אם יש לך אופק עכשיו של חיסונים, אזור מאי, יוני, אוקיי? לא שווה לך למנוע את ה-30 מתים ביום? שווה, אבל זה לא ייגמר במאי וביוני, זמרי. זה לא ייגמר אחד. זה אתה יודע מ... אני מעריך. אני מעריך. אחד, שניים. לא, אני חושב שאתה טועה. רגע, הקורונה לא תיגמר ביום. אתה ממש טלטון. הקורונה... הוא לא דיבר עוד, ריקלין, תן לו להגיד מילה. שמה, זה מיותר. לא, ריקלין, הקורונה לא תיגמר במאי ויוני. תודה רבה. אבל אם יגיעו עיקר החיסונים במאי ויוני, אז כבר לא יצטרכו סגרים כאלה, ככל שאפשר להאריך. לא, אני אגיד למה, אני אגיד למה. קודם כל, זמרי ספר 30 נמתים נפטרים ביום מהקורונה, הוא לא ספר את הנפטרים לא מהקורונה, זה אחד. שניים. יש לך נתונים על זה? שניים. רגע, יש לך נתונים על זה? לא, אין נתונים, אבל זה קיים. לא. אין לי נתונים, אבל זה קיים. שניים, רגע. איפה זה במספרים? מה זאת אומרת? אמור להיות מספרים של זה. אין לצערי. שניים. לא, אין כי באמת אין. כן, אין אנשים מתאבדים. לא, כי ריקלין מתאבד. אין אנשים מתאבדים. רגע, זה מעניין, אבל ריקלין, זה לא ויכוח, זה מעניין. אתה יודע על גל התאבדויות מטורף? לא גל, לא. אני אומר, שאנשים מתים מסיבות אחרות. נכון, אני אומר שמשפחות נהרסות. תמיד. תמיד, רגע. לא, תמיד מתים בסיבות אחרות. תן להנחות, תן להמשיך. אוקיי. למה אני אומר שיהיה, אין מה לבנות על מאי יוני? כי כל האנשים שפיתחו את החיסונים אומרים שזה לא מונע הדבקות. זה לא מונע הדבקות. כלומר, אם לרן רזניק מקבל חיסון ויש לו קורונה, הוא ידביק אותך. אחלה. אבל אתה יודע מה זה מונע? זה מונע... צודק או לא צודק? טועה. מונע מחלה קשה, אבל... אפילו בזה אתה טועה. רזניק! היום אתה טועה מהמילה הראשונה ועד האחרונה. ריקלין, ואתה בדרך כלל... בראש הוא בדובאי, רזניק, תרחם עליו. בראש הוא בדובאי כבר. אתה איש חכם, מבריק, נבון, הפעם אתה טועה. ונגיד לך ברשותך ברצינות, לא רק טועה, מטעה. זה עוד יותר גרוע. כלומר, גם טועה וגם מטעה. גם טועה וגם מטעה. עכשיו אתה אומר לי שמי שמקבל חיסון... מפיץ... רזניק, בוא נמשיך הלאה. מידע שווא. אוקיי, מי שמקבל חיסון לא יכול להדביק אחרים?
אפשר לענות? אפשר לענות? לא לענות. גם פייזר וגם מודרנה, שתי החברות החשובות היום בעולם שמפתחות את החיסון, במהרה בימינו יגיעו גם החיסונים האלה לישראל, אומרות שהחיסונים שלהם מונעים באחוזים מאוד גבוהים הדבקה, שנייה, רגע דקה, וגם מונעים, שזה לא פחות חשוב, מחלה קשה ומוות, שזה אולי יותר חשוב או לא פחות חשוב. כמו בחיסוני שפעת שהפכו להיות עונתיים. החיסוני שפעת, שנייה, מונעים בקירוב, באחוזים אדירים, הדבקה, לא במאה אחוז, ומונעים כמעט במאה אחוז תמותה ומחלות קשות. רן, אתה לא מדייק? הם אמרו שהם לא יכולות להבטיח שבן אדם שחולה בקורונה וקיבל חיסון, לא יכול להדביק אנשים אחרים. מה זה נחשב ביניך להדביק? הוא חולה או שהנגיף... אם הנגיף נמצא אצלו בדם, אם החיסון... זו שאלה מצוינת. זו שאלה מצוינת, כי השאלה שרן לא נכנס אליה, מה קורה אם בן אדם הוא אסימפטומטי? אין לו אפילו סימפטומים. האם הוא יכול להדביק אותך? אתה ממש מתחיל להיות מכחיש חיסונים ומכחיש קורונה. לאן הגענו? אתה כל כך... זה ערוץ רציני. חבר'ה, למה אתה מסרב לראות את האור הטוב? מה, את האור בקצה המנהרה? הוא מסרב, הוא מסרב. חברים, אני אומר שהחיסונים האלה זה מוקדם מדי. אתה תיקח חיסון? כן. מיד אחרי שזה יוצא? תשאל אותי, תשאל אותי. אתה תיקח חיסון? חד משמעית. לא, שנינו ניקח ראשונים, נכון? אתה תיקח ראשון? חד משמעית. זירי. לא אכפת לי, ברור. בטח, אני אגיד לך מי יהיה ממש ראשון. חבר'ה, אם תראו את זירי עם זנב ואת רזניק עם קרניים, תבינו למה. כל השיח הזה, תראה איך הוא מסוכן. שיח, אתה תיקח חיסון? אני בעד חיסונים. לא משנה, זה רץ בתקשורת כבר הרבה פעמים. סקרים, שיח מסוכן. טוב, אסור לדבר, הנה בשם פוליטיקלי קורקט. אסור להגיד שיכול להיות שיש בעיה עם החיסונים. מאיפה? יש לך איזה עדות לבעיה? כן, כי חיסון שעושים אותו אחרי שלושה חודשים, אתה לא יודע עליו. הבנתי. אז אתה רוצה שימציאו אותו עכשיו ובעוד חמש שנים יודיעו לך עליו. זה אוטוטו שמשרד הבריאות יוציא צו נגד התוכנית הזאת. זה צריך להוציא צו איסור פרסום נגד התוכנית הזאת. אתה רוצה שיולי אדלשטיין שאני יוציא צו? אם היית יכול, היית סותם להתאפל, לא? בעניין הזה כן. שמאלני, סימפל, רזניק הוא תותח. ידעתי שזה יגיע לזה. שמאל קלאסי, רזניק התותח, תודה רבה לך. תודה. נסכים לא להסכים. זמרי, אנחנו נתקן אותו בפרסומות. ניישר אותו, לא ניישר אותו בפרסומות. תוצא אותנו לפרסומות. שמעון לס, יוצאים לפרסומות. תודה רבה. יצאתי תימני. חזרתם אלינו לכיכר הבימה ישר למורן סמון, עורכת התוכנית, יקירת התוכנית. איפה נעלמת לנו? התגעגעתי, אז באתי. כזה, נכון? טוב, בואי נעצור פה, כי מה שיכלו לדבר. נכון. למה הליכוד נמצא בבעיה עכשיו? תסתכלו לי, אפשר לקרוא לו אייסמן? אייסמן, וזה בכלל לא קשור לטופ גן ולטום קרוז. אוקיי, למה הליכוד נמצא עכשיו? למה המלכוד במלכוד? אז בואו נסביר את הסיטואציה שקיימת לנו. אייסמן זה שאמור להיות פרקליט המדינה. עמית אייסמן, המועמד המוביל היום, ושיש לגביו המלצה, נכון? יש לגביו המלצה של ועדת האיתור. כן, זה עוד לא נסגר, לכן אומרים מועמד. יש המלצה לגביו של ועדת האיתור להתמנות לתפקיד. הבעיה היא כזו. לאייסמן יש התבטאויות לא ראויות בעברו. התבטאויות ביחס לנשים. וצריך להגיד, ניסן קורן אמר, למרות ההתבטאויות האלה, זה לא מונע ממך להיות בתפקיד. תמשיכי. זה יותר מזה, ועדת האיתור ערכה בדיקה, כבר נערך לו ברור בעבר, הוא עמד לדין משמעתי, פעם אחת הוא קיבל התראה, פעם אחת נזיפה, לקח אחריות למעשים שלו, ויותר מזה, המשיך לתפקד כפרקליט מחוז חיפה. אף אחד לא חשב להדיח אותו. כל השנים. אם הוא לא ראוי להיות פרקליט מדינה, איך הוא ראוי להיות פרקליט מחוז? אני מסכים, אני נגד מחול השדים הזה. עכשיו, כשוועדת האיתור המליצה עליו בתור המועמד המוביל, יש לנו בעיה, כי זה דבר תמיד עם קאץ'. ומה הקאץ' אתם שואלים? או, אז בשביל זה אני פה. מה הקאץ'? הקאץ' הוא מאוד ברור. תחשבו על זה כך. הליכוד הרי לא רוצה שיתמנה פרקליט המדינה, נכון? ולכן הם רוצים ועדה מקדימה לוועדת האיתור, כדי שתוכל לבדוק את המועמדים, ואנחנו נמצאים בסיטואציה שבה אנחנו מנסים מכל וכל לדחות את המינוי הזה. ברור. אז עכשיו, כשממנים או ממליצים על אדם כמו אייסמן, שעל פניו אין שום מניעה למנות אותו, יש מניעה. שנייה, למעט האמירות האלה, הליכוד, אם הוא רוצה לטרפד את המינוי הזה, צריך לנמק נימוק ממשי. תני להבין שהמשפט, אם זה לא אייסמן, זה מומי למברגר? כן. וזה הקט. כלומר, העמידו אותו כמו לידל הארט, ההיסטוריון הצבאי הידוע שזמרי כתב עליו דוקטורט. ברור. זה נקרא להעמיד את הבן אדם על קרני הדילמה. זה או זה או זה. זה או זה או זה. עכשיו,
למה זה באמת קאץ' מאוד בעייתי? זה ממש מלכוד 22. כי אם הליכוד התנגד והשתמש באמירות הקודמות שהיו, זה מסמן שני דברים. אחד, שאפשר להביא את המינוי הזה לבגץ ואז להעביר אותו כמו שהיה עם אשר משה, אם אני לא טועה, ברשות המיסים, משה אשר, ברשות המיסים. או אם הם התנגדו והם השתמשו בטיעון הזה, אז יגידו להם, רגע, רגע, רגע. כשזה נוגע אליכם לבית, אתם לא מתנגדים למינויים. אני לא מתעסק בכל ההתבטאויות הלא ראויות וכאלה. אם הוא לא ראוי להיות פרקליט מדינה בגלל ההתבטאויות האלה, הוא לא ראוי גם במחוז חיפה, כי אם יש נפגעת מינית, שזה... נכון. העניין הוא שאתה יודע, ניסנקורן, פשוט, אני לא רוצה להגיד מילה גסה, מה הוא עשה על הראש של הליכודניקים, אוקיי? וההתנגדות שלהם הייתה צריכה להיות מזה, אוקיי? שגם הוסכם שהמינויים האלה יוחלטו ביחד, אוקיי? וגם שזה בדיוק להמשיך את אותו קו של הפרקליטות. עכשיו, אני שואל שאלה אחת פשוטה, אוקיי? יש בחירות עכשיו, נניח, עוד שבועיים. מה קורה? הוא יכול להתמנות? מעולה, אז הדרך הכי טובה של הליכוד לטרפד את זה היא פשוט להביא את זה עכשיו לבחירות. עכשיו הליכוד לא צריך לפעול לזה כי יש את גנץ שיעשה את העבודה. למה? איך בחירות מונות את זה? נגיד שמוחלט על בחירות. לממשלת מעבר אסור למנות פרקליט מדינה. אתה לא יכול להתחיל למנות. ממשלת מעבר מנועה. יש בעיה עם זה, עכשיו יותר מזה. אבל יגידו שההחלטה התקבלה קודם. אבל מה אנחנו לומדים פה? מה אנחנו לומדים פה? שניסנקורן הוא המלך של כחול לבן. שוועדת האיתור הבינה כמה אפשר להשתמש בארגוני אנשים שיעשו להם את העבודה השחורה. הרי זה היה להם ברור שלא משנה מה יהיה, ברגע שהם יציעו אותו כמועמד, מי יקומו ויצעקו? שדולת אנשים, כל ארגוני אנשים, איך רחמנה ליצלן... אבישי בן חיים אומר שכל... ממנים אדם. רגע, שאלה. אבישי בן חיים, לשניכם השאלה. אבישי בן חיים אומר שכל ועדות האיתור האלה זה הניסיונות של ההגמוניה למנוע מהימין המסורתי לשלוט באמת. ברור שהימין עלה, יש ועדות איתור. אני חייבת להודות שקשה לי לא להסכים איתו. אני מודה שיש משהו במה שהוא אומר, מכיוון שזה מאוד מטריד, האחזות הבלתי נלעת הזו, בוועדות האיתור האלה, עכשיו הן חשובות. בוא נתבחן, בוא נמשיך להתבחן, ונזכור שעשר שנים הימין לא שינה שום דבר בשיטה, שנמנה, שבוחרת, כל פעם שהייתה איזו הצעה של מישהו לשנות, מסמסו את זה, אוקיי, כי לא רוצו לגעת במערכת. הוא צודק בזה. נכון, ולכן אני חושבת שהם צריכים לשלם את המחיר, ואם כבר אני יכולה לתת את אנחנו משלמים את המחיר. אנחנו כל הזמן זה מינוי לשש שנים, נכון, אם זה קורה? זה מינוי לשש שנים, שיהיה לנו בהצלחה. שיהיה לנו, אז זה סבא שלי אמר, השם ישמור ויציל. אם כבר לצאת עם הצעת טיול, זה בואו נקים את הוועדות איתור האלה עם חשיפה תקשורתית, נקיים דיונים פומביים של המועמדים. אפילו לא ידענו מה, לא ידענו מה תוצאות הבחירות, לא ידענו כלום. זה אנשים האלה שמדברים על שקיפות ותעמיד תקין. הבעיה המרכזית היא גם שהציבור... רק בשנה האחרונה זה התחיל, לא מודע לחשיבות התפקיד הזה. זה משהו אולי ש... לא אכפת לציבור. זה קצת משעמם אותו. אולי לא אכפת לא, לציבור. לא, אני אומר, זה קצת משעמם אותו. אולי הצופים פה עכשיו הולכים לערוץ הטבע, או שמחכים לדודו עוד זמן, שתכף אספר לכם על הביטקוין. או שמחכים לך בדובאי. או לריקה. או לך בדובאי, אבל בכל מקום... אל תספרי על דובאי, זה טיסה סודית. למה דיברת על זה? למה דיברתי? אנשים ישבו בבית, תן לי להגיד משהו. תן לי לפרגן למישהי שלא בערוץ הזה. אנשים ישבו בבית והתפלצו, התפלצו מכתבה של אילה חסון על פרקליטות, שמושכת נהג מונית על 40 אגורות שלוש שנים. הם התפלצו מעוול שנעשה ליונתן אילו עם כל הסיפור של זה, אבל בסוף הם לא יבינו שבשביל לשנות... כי את הסיפורים הקטנים הם מבינים. נכון, אבל לשנות את הפרקליטות צריך את האיש מלמעלה, את רוח המפקד, ושם זה משעמם. משפט סיכום של מורן סמון, או כמו שמוסקורת לך גברת. אני חושבת... אכלת אותה. שיש רק הגברת. תגיד לה שיש רק הגברת אחת. זה היה צריך לבוא מתישהו. זה בא. תודה. אני חושבת שמי שצריכים להיות מוטרדים מזה, זה דווקא ארגוני אנשים, שהם הפכו להיות כלי שרת במלחמה של חיסול מינויים. מה, את אומרת שהם אדיוט משוטה בעצם? אני חושבת שזה מה שקורה בסופו של דבר ועניין, והם צריכות לעשות חשיבה. לדעתי הם בדרך לכאן. אני מציע לך לברור. הם הייתי פה איתם שבוע שעבר. לא היה נעים. כבר שרדתי מספיק מחאות. מורן סמון, עורך דין מצוינת, תותחית, התגעגענו אלייך. תודה. אוקיי, מזל שור. פרסומות, אל תלכלו שום מקום. זה רק הולך ונעשה יותר ויותר מעניין. לזרמי יש פה הפתעה, הוא הולך לחשוף לאן אני טס בשבוע הבא. לא אמרנו להם. בפעם ה-13. פרסומות. שידור, דבר, דבר. אני רק מספר לך מה היא אומרת לי. ערב טוב לדודו הולצמן. אסע לדובאי כבר. אבל אני חייב לתת לך בראש, אני חייב. אני בראש. אבל תרחם עליי קצת. לא, אני... תרחם עליי, במכל בחור טוב. אני אומר לך, אני מתחנן בפניך. נו. תקנה, כל פעם תקנה. מת לקנות. ברור. זה הכל. ברור. עכשיו בוא נראה. ואני אומר למי שיש, לא למכור. חס וחלילה. כי זה רק ההתחלה. אנחנו נדבר על ביטקוין,
לא משנה. ישראל השנייה מדברת על ביטקוין, זה יפה. ישראל השלישית, רק בתור הערכה, אין לנו את זה. לא, אבל אני הצד האנרכיסטי שבשולחן הזה. אתה הצד האנרכיסטי, אני כתבתי מאמר על זה ב-2014. סע. אוקיי. דודו אולצמן, אתה מתלהב מתוכנית מגן לחיים. נכון. כן, אתה נגד סגרים, נכון? נכון. יופי. עכשיו אתה תקשיב. סבבה? אני מוכן להקשיב. אתה חסידי הסגר. חושבים שבני אדם זה אקורדיון. אני חסידי חיים. מה זה התוכנית? חסידי חיים, לא חסידי סגר. אנחנו גם. התוכנית הזאת היא תוכנית מאוד מאוד פשוטה. מה היא אומרת? באה ואומרת, אנחנו נעשה בדיקות לכל האוכלוסייה, בדיקות שרמת המוכחות שלהם היא נמוכה. יש לנו את האפשרות? כן, הבדיקה הזאת עולה. סופיה זה... הבדיקה הזאת, מה? זה סופיה, המהיר הזה? לא, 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 המהיר הזה, אבל לא סופיה, לא משנה. אתה רוצה את השם, יש פה את השם. 33 שקלים עולה הבדיקה. שהמדינה תממן את הבדיקה לכל האזרחים. למה? כי היא משלמת היום לפחות כ-4 מיליארד שקל. נכון. חל"ת. לכל אותם אנשים. תודה מהנו לך אנשים. זה המודל הסלובקי? רגע, רגע, לא. שבדקו את כולם? לא מודל סלובקי. זה ההולנדי המעופף. הם בדקו את כולם. זה ההולנדי המעופף. הקטר הצ'כי. המגן לחיים נכתב, המגן לחיים, התוכנית הזאת, תקשיב, המגן לחיים נכתב בידי אנשי רפואה ואנשי עסקים פרטיים. אוקיי. וזה מאוד מאוד פשוט, אנשי הרפואה באים מיכילוב, אנשי עסקים הם אנשי עסקים, אין להם שום קשר לעולם התרופות, אוקיי? שיהיה ברור, לא מרוויחים מזה, לא יסור. זמרי אומר שהכל נגמר, ביוני יש פה חיסונים, אז אומר לך, אין חיסונים, מה אין חיסונים? תקשיב, אתה לא יכול לעשות חיסונים, שאתה עדיין לא קיבלת, אתה לא קיבלת אישורים של יעילות, ולא קיבלת אישורים של אמינות. אז עוד תשתיות, זה הודעות נפלאות, תקשיב טוב. מה, זה הודעות? רגע. כל כך מסרבים לראות משהו טוב שהוא נופחת לכם על הפנים? עזוב רגע, אבל זה הודעות נפלאות. כן. לבורסה, לבורסה, כאשר מנכ״ל של פייזר באותו יום מוכר את המנכ״לים. לפני חצי שנה אמרתם זה לא יהיה. דודו, אומרים שעוד חודש וחצי מתחילים לתת חיסונים, זה שקר? סבבה, אז תיקח את החיסון. אבל אני לא תן לך פתרון. הפתרון של התוכנית היא הרבה יותר פשוט. אתה פשוט מאוד בודק כל הזמן, כל פעמיים בשבוע אתה בודק את האוכלוסייה. ברגע שאדם נבדק, מקבל באפליקציה את התשובה, אם הוא חולה, או יש לו את התסמינים, או יש לו את ה... זהו, הולך לבידוד. בוא נעשה פשוט. אני אגיד לך מה מדהים. רגע, לא חשבו לי. אני אגיד לך משהו, ריקלין. תן לי אגיד לך משהו, אוקיי? אתה כאילו, אתה לא מכיר את האוכלוסייה של מדינת ישראל, אוקיי? את ה-20%. אני תמיד. שנייה, רגע. רגע, אבל מי שלא הולך, אבל יש גם מעונש. מה העונש? מי שלא הולך, לא יקבל את החלט. אתה חייב ללכת לתוך... כן, כי מדינת ישראל ממש תדע, ממש תדע לנהל את זה. מדינת ישראל לא הצליחה לסגור טיסות מטורקיה, שחצי מהאנשים שחוזרים נדבקים, אוקיי, אז היא תדע. היא לא סגרה את הטיסות מטורקיה כי היא לא רצתה לסגור, כי היה אינטרסים פוליטיים. היא לא יכולה. זאת הנקודה, כמו שבאו טיסת החרדים, כמו שבאים טיסות אחרות, אם המדינה רוצה, היא יודעת לעשות. כל התוכניות האלה אוטופיות, בהנחה שזה ציבור אוסטרי שממושמע, זה לא קורה פה. אנשים בחקירות אפידמיולוגיות אומרים שהם לא נפגשו עם בן אדם אחד שבועיים. שוב בחקירות אפידמיולוגיות איזה בזבוז כסף. אני אומר לך. שמעת לך את זה בגלי ישראל צחקת. רגע, אני אומר לך את זה. בחיים לא. בחיים. פתחי, תתקשר אלינו. פתחי, אני רוצה לראות לך בבית כבר. פתחי, תעלה עכשיו. אבל תקשיב טוב. מה שהחבר'ה לא מבינים, בסופו של דבר, זה יעלה לכולם, לכולם בכיס. לכולם. אתה יודע למה הבאתי אותך לפה באמת? עזובתי מזמרי, עזובתי מהשטויות. בוא נדבר על משהו ששנינו אוהבים. כמה ביט יש לך, ולאיפה הוא מגיע בסוף 21? קודם כל, אני לא אומר כמה יש לי. איזה, אוקיי. אבל אני כועס עליך שמחרת. אל דבר, אני לא מדבר. אני רק אומר לאזרחים, אל תאמינו לשני אנשים מפוצצים בביטקוין, אוקיי? כשזה מדובר על הבריאות שלכם ועל החיים שלכם. הם מבחינתם יקחו חיסון, לא יקחו חסון, יש להם בארנק הדיגיטלי. למה אתה חושב שזה הולך לעלות כל כך הרבה? מכיוון שאתה רואה מה שקורה, מדפיסים, מדפיסים. גם אדון ביידן, הנשיא הנבחר, כבר מינה שרת תוצר, שרת תוצר, ג'נט ילן, שהיא בעצם גם שרת... היא הייתה נגידה, כן. היא הייתה נגידה. היא בעצם עכשיו גם שרת האוצר וגם הנגידה. כלומר, היא מקפלת בתור... זה אנחנו המצאנו אבל, עם הפרקליט יועץ משפטי. זה אנחנו המצאנו את הפטנט של שני תפקידים שצריכים לפקח אחד על השני. מה אתה חושב? יהודי, מה היא? ג'נט ילן? יהודיה. ביידן מה? מחובר ליהדות. כן, בסדר. למדו מאיתנו לפחות גם... כן, ומתברר שהוא לא יודע אפילו מה זה ספר תהילים. רק קתול ידוק וזה. לא משנה. כמה פייק ניוז אתם הולכים בערוצים האחרים. רק פה אתם מספרים. אבל בקיצור, המגן לחיים, זו תוכנית, עם האפליקציה, ברגע שאתה לוקח את השלטון. אני לא אמרתי את זה. תקשיב לחבר ביטקוין שלך. סליחה, דודו. אם אתה... זמרי, אני לא רוצה לדבר פה. לא, שנייה. זה בדרך כלל אתה לא. אבל מה שאני רוצה להגיד לך,
שאם יעשו את התוכנית הזאת, אנחנו נגיע מהר מאוד למצב שבו כל אחד שירצה להיכנס לסופר, למשחק כדורגל, לאולם היכל התרבות, ירצה להיכנס לבית קפה, הוא יהיה חייב להיות באפליקציה שהוא עבר בדיקה והוא ירוק. זה לא יקרה, זה לא יקרה. אין לך, אין לך, אתה לא יכול להיכנס. זה מצודק, זה לא יקרה. לא עשית, לא תקבל כסף. תעביר לנו קצת כמה ביטקוינים, תודה רבה לך. תודה רבה. אגב, אם לא ביטקוין, היית הולך על ריפלים, על מה היית הולך? על איתריום? איתריום. אני חושב היום שביחס של בין ביטקוין לאיתריום, שעומד כרגע על 0.31, הוא צריך ללכת לרמות הרבה יותר גבוהות, לכן אם אני מסתכל... איתריום נמוך מדי. בדיוק. חבר'ה, אתם גם נכנות טיפים מדהימים. דודו אולצמן, את אותה. תודה רבה לך. ביט לא אוהבת, אני לא משנה. ריקה, בואי כנסי. אנחנו בינתיים נדבר, יש פה פרקטיקה עיתונאית. אנחנו נדבר על סתם דברים כדי שריקה... רגע, מושכים זמן. משכת? אני תמיד אומר גם, נמשוך קצת זמן, ריקלין? נמשוך, כן. עד שנסדר את הפריים? מוסי, איך עשינו את זה? הנה, חלק, לא הרגישו, לא הרגישו. ערב טוב, ריקה רוזן. ערב טוב, שמעון ריקלין. הכוכבת של הזמר הדתי. די, תמשיך. אתה קורא לזמר דתי? כן. זמר כללי? זמר יהודים, לא, כי נדמה לי שההופעות שלכם לא לפני כולם. אז מה? נכון, למה אתה מגביל? בבית, אני לא יכול לשמוע אותה ביוטיוב, יכול? יכול. יכול. גיבורו של הזמר הישראלי. איך הולך מבחינת הופעות, עבודה? הקניונים עומדים להיפתח, האם גם עולם התרבות עומד להיפתח? מאוד רע, מאוד מאוד רע. כן, אנחנו כבר... מי השם? מי השם? אתה, מן הסתם, ברור. סוף סוף נהיה מעניין. תכלס. דברי איתי. כי לא כל התוכנית לא באה. דבר עם ביבי, דבר עם ביבי. תגיד לו ש... תגיד לו מה הוא צריך להגיד לביבי. תגיד לו. קודם כל, אני עם שימו, אני נגד הסגרים ונגד כל העניין הזה. וואלה? תקחי חיסון? לא, ברור שלא. אוקיי. חבר'ה, אנחנו לא בעד לא לקחת חיסון. אל תקשיבו להם. ברור, ברור. זמרי רק תוביל אותם. רק ניסו את זה על עכברים ויתושים, אז... די מפחיד, אבל... אז איך העולם? תספרי לנו... טוב, אז קודם כל, זה באמת די מטורף, שדווקא העניין הזה של תרבות, שתרבות דווקא עכשיו, אנחנו כך צריכים את העניין הזה של המורל. כולם כזה בדיכאון, בבית, אין מה לעשות. תכלס, כאילו, אין מה לעשות, ואין תרבות, אין בשום מקום תרבות, אי אפשר, זה גם כל כך, כאילו, מה שזה נקרא, כאילו, הכל חלם, כאילו, יש דברים שכן מותר, ויש דברים שלא מותר, ואין, ונגיד, בעניין שנייה, רק דבר, דקה אחת בתרבות, מותר לך במקום 10 אנשים, זהו. מצד שני, ברכבת, עליתי היום ברכבת הקלה, למשל, אנשים כאילו עומדים לך, כאילו, כמו בדרך לאושוויץ. לא, חלם יש, אבל אני רוצה להגיד לך משהו עצוב, אולי, כשאתה מסתכל על העם הזה, והבעלה שלו לשופינג, ולקניון, ולכאלה, אולי לא קיים בו ממש הבעלה לתרבות, ובגלל זה אנחנו לא רואים ללחץ על הדבר הזה. אולי מנסים להוריד את התרבות, אולי זה דווקא לא מתאים העניין שבחנוכה... מי מנסה? גם את התחלת... שמה? שהממשלה רוצה להעלים את התרבות הישראלית? לא רק את התרבות, היא מנסה לדכא את האזרחים, להכניס אותם לסגרים. למה? כן, זה הכל קשור, ברור. כי מה? כי יש להם שליטה על, על ה... יש לך שליטה על כל, על כל האנשים. אתה תתמודד עם זה. הנה, מחר אני צריכה לנסוע לאלת, דווקא יש לי הופעה באלת, וביום חמישי אני נוסעת לאלת, ומחייבים אותך לעשות בדיקה, עשיתי אתמול בדיקת קורונה, יצאתי שלילית. זה כאב אגב? לא, דווקא בכלל לא כאב, הייתי המומה שזה לא כאב, והכניסו לך משהו לאף. לא, כי אני אמור לעבור בדיקה ביום שישי, אני פחות פחד מוות. אתה נוסע לדובאי. נוסע? למה את מגלה? זה סודי. וכולם מכניסים לך קיסם קטן לאף, תירגע כבר. כן, זה ממש לא כואב. אני פחות שלי... ממש לא כואב. לא כואב? לא כואב, לא. אל תדאג. אבל... מי שתובדת עליי? לא, נשבעת לך, הייתי... אני אומרת לו, מה קורה, אתה רוצה לעשות את הבדיקה? את וביבי אותו מזל, וככה את מדברת עליו? את לא מתביישת? אני אוהבת את ביבי מאוד, יש עליו לחץ מאוד מאוד גדול. זה ברור לי, ברור לי שזה לא הדעה שלו. מה את מציעה? מוסי שואלת? ביבי הוא בן אדם שהוא... מוסי אומרת שאם את לא אומרת מה את מציעה, את לא בר. אני מציעה, קודם כל ככה. קודם כל, ידוע שמי שנפגע מהקורונה זה רק אנשים מעל גיל 70 או 60, בערך בגיל שלך, אני מגן עליו, אל תדאגי. אז שמי, אז שיזהרו, באמת, אנשים שיש להם, שהם חשופים, שיש להם, שגם קודם כל... זאת אומרת שהמבוגרים שלנו יזהרו, ומה שיקרה. שרו בבית. לא, שרו בבית. כרגע כולם נשארים בבית, זה נשמע יותר. הנכדים שלהם... לא אמרתי, אכלת אותה. לא, אני שואל, אבל הנכדים באים להופעה שלך, מה קורה אז? הנכדים... ומתכנסים 200 איש באולם. בסדר, מה זאת אומרת? אנשים שצריכים להישאר ולהיזהר מזה, אז שיזהרו מזה. את עושה אירועים קטנים? אני עשיתי המון... אירועי חצרות כמו ש... כן, עשיתי המון אירועי בוטיק וזה מדהים.
מגיעים, וזה דבר מדהים. כמה אנשים הם מגיעים לאירוע הזה? מותר עד 20 בחוץ ו-10 בפנים. שמעתי שאת עושה את זה 50, 40 בחוץ, 20 בפנים. ממש לא. עכשיו, אין בעיה. כן, סליחה. אבל עכשיו זה ממש בעיה, כי זה חורף, ואי אפשר לעשות בחוץ. אז יש רק 10 אנשים, אז איך אפשר לעשות הופעה ל-10 אנשים? זה ממש בדיחה. גם מדברים על זה שאולי יתנו 60% לתוך אולמי תרבות, שזה גם מצחיק, כי כולם יודעים שאפילו כמעט ב-100% לפעמים הכרטיסים לא מוכרים ולא יוצא בהכנסות. עדיף לך לסבסד את ההפרש ולסבסד את הכל. את יודעת, יש... כרגע לא מסבסדים כלום. קיבלו כספים. קצת כספים, אבל... נכון, לא את. אני אומר, הדרג, דווקא הדרג הזה, הוא הדרג שנפגע הכי קשה. האומנים הקטנים יחסית, לא שאני חלילה... לא, כל טוב. מבחינת הזה, העובדי במה, העובדי במה... ריקה, משפט לסיום, כי אנחנו צריכים לעבור. תודה רבה, היה ממש כיף להיות פה, ואני מקווה שדברים ייכנסו לפרופורציה. זאת אומרת, רציתי גם להגיד לפני זה, שדיברו על 30 מתים ביום. זה נכון שאמרו 30 מתים ביום, אבל אף אחד לא יודע באמת ממה, כי היום כל דבר נשאר קורונה. ריקה, רזל, ון לואן, תודה רבה לך. אתה מזימי, תודה רבה לך. תודה, ריקלין, תהנה. תודה רבה לכם שהייתם איתי. אני לא אהיה פה הרבה ימים. הבן שלי מתחתן, ואחרי זה נטס לדובאי. ועכשיו הסיפור המרכזי עם אראל סגל ובועז גולן. אני מעביר את השידור באופן בלעדי. חשבתי שאתה תרצה לדבר. שתי הכוכבים של ערוץ 20. שמעון, חשבתי שתרצה לדבר. אני מבין שמכחישים אצלכם קורונה. אין קורונה יותר בעולם. עכשיו, השיחה האחרונה. מי אמר את זה? לא מכחישים. רק זקנים מ-70 ומעלה. אתה מכחיש קורונה. לא, מזל טוב, שמעון, אתה מכחיש קורונה. מזל טוב, מזל טוב. מה אתה מביא לו מדובאי? תודה. מזל טוב לגידי. גם אתה